היי, אני שון. ואני מושון. ואנחנו הסלבריטיז. את השיר הבא אנחנו מקדישים לכל הבנות שבמקום לעשות משהו עם החיים שלהם יושבות בבית ועושות לנו לייקים. איף, מה זה הריח הזה? זה אתה? לא, זה אתה? לא? אז מי עשה את זה? אם אני קצת עסוק, את עושה את הפוק. מסתובבת בשוק, את עושה את הפוק. גם אם יש לך שיתוק, תעשי את הפוק. את קוראת לי דפוק ועושה את הפוק. אם אני קצת עסוק, את עושה את הפוק. מסתובבת בשוק, את עושה את הפוק. גם אם יש לך שיתוק, תעשי את הפוק. את קוראת לי דפוק ועושה את אני הפוק. פונה לכל הבנות בעולם. חשבתן שתצליחו לעבוד על כולם, שאתן יכולות להצביע לעבוד, אבל אין מצב שיצא לכן עוד. בכל שנייה שעוברת בחורה משחררת, אחר כך היא אומרת זה היית אתה, אבל כשהלכת לישון ראיתי כתם בתחתון. נון בית את גם נוחרת, ממש בהמה. אז תני לי חיבוק, את עושה את הפוק. זה מתאים לי ללוק, את עושה את הפוק. אם בא לך כבוק, את עושה את הפוק. את קוראת לי דפוק ועושה את אז הפוק. תני לי חיבוק, את עושה את הפוק. זה מתאים לי ללוק, את עושה את הפוק. אם בא לך כבוק, את עושה את הפוק. את קוראת לי דפוק ועושה את הפוק. אוטובוס עובר, עושה את הפוק. אנשים צועקים גול, עושה את הפוק את שומעת גלגלצ, ועושה את הפוק. שרה באמבטיה, עושה את הפוק. מטיילת עם הכלב, עושה את הפוק. נבהלת בסרט, עושה את הפוק עומדת ליד הומלס, ועושה את הפוק. את קוראת לי דפוק ועושה את הפוק. כמה לייקים? 500,000 יפה. גברים. מה? כמה נשים? 10, אבל נראה לי הם לסביות. וואלה.